תראו איזה מקום יפה, ויאללה תהנו מהסרטון. דיזי ליזה, רוכבת על. איך היה? וואו, מעולה. אני פה בהר יפה, הר ששמו לא נגיד פה, עם דיזי ליזה. ליזה, איך היום? איזה רן עשינו? מעולה. לא יודעים איך קוראים לו. וואי, רן חדש. דנדש, דנדש. חדש דנדש. איזה כיף. מה אמרת עליו? מה את אומרת? מעולה. סייבים פתוחים, תלון, כיפי וזורם. כמו שאנחנו אוהבים. ליזה, תגידי, כמה שנים את רוכבת בו? וואו, אני רוכבת בערך עשור, אבל בחמש שנים האחרונות בממוצע אני באנדור. וואלה, מה עשית לפני? קרוס קאנטרי עם בן זוגי. מגניב. גם עכשיו באנדורו איתה? הוא נשאר בקרוס קאנטרי. וואלה. אני נהייתי אגרסיבית יותר ממנו. יפה מאוד. אני שומע קצת מבטא בשפה שלך? כן, אני במקור מרוסיה. וואלה. עליתי לפני 15 שנה. עולה ותיקה. ומתנשפת. אנחנו פה לא רואים את העלייה, זה עלייה רצינית. הנה, נעשה. נגדיל להם את השיפור, שיבינו למה אנחנו מתנשפים. האחרונה רואים אותך הרבה על הפודיומים, כמעט כל התחרות מגיעה ברמה גבוהה. איך תוך חמש שנים מגיעים ליכולת רכיבה ושליטה שכזאת? שאלה טובה, צריך להשקיע באימונים טכניים. אני פשוט נהנית מזה ברמות, פשוט אוהבת את זה. אז כן, אני פשוט נורא אוהבת טכני. תמיד נהניתי בירידות, כל הטיפוסים בקרוס קאנטרי עשיתי בשביל לרדת. אשכרה. והנה מצאתי את ענף אנדורו. אשכרה. זה ממש מטורף לרכב איתה ביער, זה כאילו קו הולך, וואו! קו לא הולך, וואו! כל הדרך זה רק התרגשות מכל סיבוב וקו, זה פצצת אנרגיה מטורפת. די, תמשיך. זה עושה גם אווירה, ממש שאני אני רוכב שקט יחסית וזה, אבל אין שאני עם ליזה אי אפשר להיות שקט. וואו! וואו! ליזה, זה נכון? שמעתי שיש לך קבוצת נשים פה. נכון, יש לי קבוצת נשים, מהממת. מה אתם עושות? אני והבנות לומדות לעבור מכשולים טכניים ולהפוך אותם לפלואו ולכיף, ליהנות ברכיבה,
לזרום את הכל, לא להתרגש. מה הדבר שאת הכי אוהבת בלהדריך אנשים? וואו, אני אוהבת את ההפתעה מעצמם. כשהם מצליחים לעשות איזשהו קטע שהיה נראה להם בלתי אפשרי בעליל, כשהם עושים אותו ומרגישים את אותו, את אותו, אני אוהבת לראות את הסיפוק הזה ואת האלמנט ההפתעה הזה. אני לגמרי מבין אותה, אני חולק איתה את אותה אהבה. זה באמת מטורף לראות אנשים מצליחים, גם אנשים מצליחים גם בסביבה של הצלחה, זה כיף, וגם שנהנים ואשכרה מתרגשים, זה מטורף, פשוט מטורף. אמן. מגניב, ליזה, היה תענוג לרכב איתך, יאללה עד הפעם הבאה.